פלוגה בית העיקרים. האמת שכל פעם מחדש זה מרגש המעמד הזה, ואני גם לא יותר מדי אוהבת אותו. אבל הפעם לא יודעת למה זה אפילו מרגש עוד יותר. אנחנו נאחל לכם גם בשמי וגם בשם כל המפקצים באמת המון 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 בהצלחה. אתם יוצאים לדרך חדשה ומדהימה, אני מקווה שבאמת לקחתם פה מהקורס הזה כמה שיותר, גם ברמה הטכנית וגם ברמה החווייתית והרגשית. שיהיה לכם המון המון בהצלחה, שמורו על קשר אחד עם השני ואיתנו. אמה, זה גיא. אנחנו לא נראה לי נגיע. אנחנו לא מוצאים את מור. I got a hangover, whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover, whoa, I got an empty cup, pour me some more. So I can go until they close up, and I can drink until I'm told. What you need to do is be thankful for the life you got, you know what I'm saying? Stop looking at what you ain't. ג'ירפי! שים את התקווה בגז. Let's get to it, baby. תני לי את החדר הכי יפה שלך. יפה? כמה שבועות שטח זה? 20. יש בנחשון? החדר הכי יפה בנחשון. כן. תעלו קומה שלישית. תודה. תודה. איזה אבל. יאללה, איזה יופי. וואו. איזה טכנולוגיה פה. מה לא מגיע לי כל הטוב הזה? יואו, אחי. איך התפנקנו, יאללה. אחי, תראה איזה נוף, ישר לרחבה. וואי, איך בא לי להיות שם כבר. יואו, חבר'ה, אתם חייבים לראות מה הבאתי. בואו מהר. מה הבאת? ג'ירפי, תנגע, אנחנו בנופש, באנו לנוח, אחי, הוא הביא משהו. גבולות הקצין וטול ופוש. אתה לא נורמלי, זה ידפוק לך את הראש כל החומר הזה. פשוט לא נורמלי. אבל למה לא הבאת עקרונות המלחמה? היה מבצע בשקם. די, חבר'ה, זה מספיק, זה מלא. חבר'ה, מה אתה הבאת? תראו מה אני הבאתי. בואו, יש אחד לכל אחד. וואו, ג'ירפי, איזה יופי. ככה אנחנו כולנו נהיה יחידים, כמו להקת זאבים, כמו משפחה. אחי, איזה צבע יפה. תודה. תודה, ג'ירפי, תודה רבה. כמו של הג'יהאד האסלאמי. וואו, זה כאילו אנחנו אחידים עכשיו. וואו. להקת זאבים. אתם שומעים? לפי הסעיף 30, אז אומרים כשברגע ההגעה לחדרים, אחרי רבע שעה יש הורדת פקודה עם המ"פ, עם מור. יאללה, הורדת פקודה! זאת הייתה הורדת פקודה, מה שרצה שנעשה עכשיו, נרים כוסית לחייל קורס מוצלח ומלא בהרפתקאות. יאללה, לחיצת אחים! טוב, אז לאיתנות! ליוזמה ונחישות! אחי, שים לי קצת משמעת. לא, המשמעת אינה ניתנת לחלוקה.
חיי לילה מטורף! חיי לילה מטורף! Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. ג'רפי! ג'רפי! קום! גיא! גומל! קומו! נו, קומו! אחי, איפה אנחנו? מה עשינו כל הקורס הזה? שי, מה הולך פה? לא יודע, אבל כואב לי הראש. אני רעב, כאילו לא אכלתי 10 שבועות. לא, זה סתם כי אין פה אוכל. איפה אנחנו? לא יודע. מה יש לו? ג'רפי. ג'רפי! קום. קום, קום. חבר'ה, מי מסיים בשירותים? חלאס, נו, מי מסיים? חייל! איפה הכומדה? תספינים, יש רנק בשירותים! מה? רנק בשירותים! אחי, הקורס הזה דפק לך את הראש. אחי, ראיתי רנק בשירותים! חלאס. מה זה? ראיתי רנק אבל! מה זה? רנק אחי, אתה ילד? אחי, מה יש לך על הפנים? יש לך טולט במקום הזה, אחי. יש רנק בשירותים, הוא צודק! הוא צודק, יש רנק בשירותים! יש שם רנק! מה? רובין, שי, גומל, ג'רפי, איפה אתם? תביאו את מור ותגיעו זריז הסקמה של גדודי, כולם מחכים לכם. אוי ואבוי. חייבים למצוא את מור. כן, כן, יאללה, בואו נחפש את מור. חייבים למצוא את מור. איפה היא? רגע. אנחנו בסוף. מה? איך אנחנו בסוף? תראי כמה צעירים! ג'רפי, תאמת שאנחנו בסוף, תוציא את המצפן! לא רוצה מצפן! ג'רפי, איפה המצפן? אוי לא, הוא נפל עם המצוק שם! איזה מצוק? הרגע ירדנו מהחדר! זה שלנו. כמו בניווטים. נונסוף. רגע, שנייה. כן, זה הסוף. אני מת על הווייז הזה, יאללה! זה גדול! אנחנו בסוף. אוקיי, אם אנחנו בסוף, אז יש ועדות. אם יש ועדות, אז מור אמורה להיות אצל המג"ד. אצל המג"ד! מי זה מג"ד? מה זה מג"ד? אתה למג"ד? כומתה סגולה, גבעתי, בריון, מורקים. הקי אבני! בוא. רגע. דמויות.
שי? לא ראה איתנו הרגע. מה? משהו, מתפלל ערבית או משהו. איפה אקי? מה ערבית? 12 בצהריים. אני יודע, סברי מרנן. לחיים. יאללה. אקי, אפשר תמונה? אני לא אקי, אני המגד שלך. איך אתה לא אקי אבני? אתה קצין? אתה גבעתי? אקי אבני, אתה אוהב מילקי? אני קצין בגבעתי, אני מאוד אוהב מילקי, אבל אני ממש לא אקי. די, נו, תראו את אקי איך הוא מצטנן, נו, אקי, תמונה אחת, נו. תעשה מכבד, תעשה. לא מתאים לי... יאללה, תמונה, נו, שטויות. לא, תמונה קטנה. רגע, קצת תצלם. אנחנו ממש מצטערים. תודה. תודה, ג'ירפי, שב, חלאס. זהו, די. טוב, בעצם אנחנו פה להגיד לך קצת על... קום. צוות, פלוגה, שכחנו. טוב, כרגיל, כמו תמיד. כולם יכירו אותך. גיא רובין, פלוגה ב', צוות חג'ה, ג'ימיין, אוהד מכבי תל אביב. איך נתנו לביתר בטדי, אה? קומן, די, אנחנו צריכים לעזור לנו. בעצם אנחנו מחפשים את מור, המ"פ שלנו. אנחנו מאחרים לשק מש גדודי, ראית אותה אולי? איזה מור? מור עם השבונצים. מור מהודו? כן. אני אבדוק את זה בו. כתבו לי פה רכיבה על גמלים. גומל, מה הקידוד בחיל של רכיבה על גמלים? גמלים, קמץ. כל הסיגרות בשקם. תודה רבה, מגד. תודה, מגד. תודה, אקי. אם את לא מאמינה את מי פגשתי. אני לא מאמין שזה קורה לנו שוב. אתה לא מאמין מה מצאתי, הנכס לאומי. הייתי בטוח שאיבדתי אותו לפני שבועיים. בוא'נה, זה רעיון טוב. חפשו בכיסים. סיפור דרך. מה זה? הולכים 100 מטר מהנוני, שהמפקצים לא רואים, חוברים לחוליה 24, דוקרים נ"צ ראשון, שני, שלישי, שם מתפצלים שהמפקצים שוב לא יראו? לא, אחי, לא היה פה מפקצים. תראו, אני מצאתי. יואו, מה זה? מה זה? לא יודע, אחי, כנראה שזה אוטו שלנו. יכול להיות שגנבנו סופה? בוא נבדוק. אחי, אתה יכול להביא לנו את האוטו? לכאן או לכאן? לכאן! תגיד לי, איך אני יוצא מכאן? לא מפה, יש לך שם, שמיר 8, פרצה בגדר, הולך עד הסוף, גוף שמאלה ועד לצומת הרוחות, תודה. מצוין, תודה. חגורות. אמה, זה גיא. אנחנו לא נראה לי נגיע. אנחנו לא מוצאים את מור. רגע, אחי, רגע! יש לי עצירות כמו שבוע! יש לך משהו נגד זה אולי? יש את החדר אוכל של ברוש. אני אלך על זה! יאללה, אז חבר'ה, בואו לחדר אוכל. רגע, אז כל אחד. לאן אתם הולכים? מה קרה? דבר את ההופעה מיד. תגיד. לא. ראית אולי את מור, המ"פ שלנו? מור ב'. דוכי. כן. מה אתם רוצים? אנחנו חושבים את כבר יום שלם, אנחנו מאחרים לטקס. איפה היא? סמטה. ליד החדר האוכל. תודה רבה. וואי, היה קצוצה. מור? מה אתה עושה פה? אף אחד מכם לא עובר בית נביא, מישהו צריך לעשות מטבח. מה? חיפשנו אותך יום שלם. את רצינית? יאללה חבר'ה, בואו לערב סוף, אנחנו מאחים פה! ערב סוף! צמור,
אוי, מור, קדימה, בוא רגע! אתם לא רוצים לראות את התמונות? בטח רוצים. מסתכלים פעם אחת ודי. כן. Hop in there with Joe, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama, ow, you just like the flowers. Serve you the truth with all that goody powers. Beautiful to be it's going down. On the top of the pole, I watch her go. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be it's going down. Hey, Charlie must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin's. A couple of grands, I got rubber bands. My paper planes making a dance. Get dirty on like that's part of my. We building castles that's made out of. She's amazing, I'm fire blazing. Won't you move a little closer? Time to get paid, it's maximum wage. That